עם מורן, מורן, תציגי את החבר'ה בקצה אחד. תניף לי אותו באמצע. לא, מולי, מולי, מורן. עונים, עונים. בבקשה, כן. אוקיי. תודה רבה, מורן. אני מבקש מכל המתמודדים להגיע אליי. בבקשה, לעמוד כאן מצד שמאל של החבר'ה בטור. בבקשה, אשר, לנה ואלכס, אחרון. בואו תצמדו לחבל כמה שיותר. יש לך חבל, אלכס? שימו לב, המשחק הבא הוא פשוט מאוד. משחק שנקרא ספניה ספגטי. אשר, לך טיפה אחורה כדי שתהיה בתוך החבל. יפה. המשחק הבא נקרא משחק ספניה ספגטי. משחק פשוט מאוד, קל מאוד, ואנחנו אוהבים לשחק אותו. כשאני אומר ספניה, מה שאתם עושים כולם ביחד, כי האחרון נפסל, הראשון לא נפסל, האחרון תמיד נפסל. כשאני אומר ספניה, אתם קופצים לימין, מצד ימין של החבל. בואו נעשה ניסוי, ספניה. יפה מאוד, כשאני אומר ספגטי, אתם חוזרים לצד שמאל. ספגטי. לנה, זה כולה כוס אחת של בירה. ממש לא להיות בטוח. יודעי, יודעי, לנה באה אלינו כבר, מה שנקרא, בשפת הסלנג, מתודלקת, כן? יענו, כאילו כבר פול טאנק, אבל יענו עוד, שיהיה. אז בואו נעשה ניסוי. ספניה, ספגטי, ספניה, ספניה. אבל לא, כשאני לא אומר ספניה, אתה לא חוזר, אשר. אני תזהר. חברים, אתם יכולים להתחיל? קהל, אתם השופטים שלנו, אתם שימו לב לכל המשחקונים, אתם תפגעו בסוף מי המנצח. אנחנו יוצאים לדרך, שיהיה לכולכם בהצלחה. ספניה, רגע, אתם בספניה כבר, מה אתם זזים? לנה, תעמדי, זה כולה כוס בירה. ספגטי, ספניה, ספגטי, ספניה, ספגטי, ספגטי, לנה! ספגטי, אבל את בספגטי כבר. תעמדי מאחורה, תעשי טובה, אלכס, אלכס, תן לה לזה, כן. בשביל להתנהג יפה ילך אחורה. ספניה, ספגטי, ספגטי, מה אתם עושים? ספניה, ספגטי, ספניה, ספגטי, ספניה, ספגטי, ספגטי. כן, אלכס, מה הבעיה? אין בעיה. יפה, אתם מתמודדים טובים, אני רואה. מעכשיו אנחנו מתחילים להוציא מי שנפסל. שימו לב. ספניה, ספגטי, ספגטי. לילה תיזהרי ממני. ספניה, ספגטי. אשר, אתה צריך להיות ראשון. ספניה, ספגטי, ספגטי, ספניה, ספניה. מה אתה עושה? אני לא אפסול אותך כי אתה לא עבדת כרגע. ספגטי. לנה שואלת את אלכס איפה זה, אני ראיתי, אני שמעתי, ויודעי ויודעת ממחיאות כפיים ללנה! תזיזי לכיסא יקירתי. אוקיי, בבקשה. ספניה, ספגטי, ספניה, ספגטי, ספניה, ספגטי, ספגטי. אלכס, ספניה, ספניה. ספגטי, ספניה, ספניה. אמיר, זה כבר היה מוגזם. זה כבר היה מוגזם. זה כבר היה מוגזם. גבירותיי ורבותיי, מחיאות כפיים לאמיר! אוקיי. שימו לב מה קורה בשלב הגמר. אתם נשארתם שניכם. אלכס, תערוג בבקשה לצד השני. כן. אתם עכשיו כך. כשאני אומר ספניה, אתם מחליפים צדדים. כשאני אומר ספגטי, אתם מחליפים שוב פעם. זה יעזור לכם, זה אומנם נראה כאילו שזה קשה יותר, אבל זה קל יותר, שימו לב. כשאני אומר ספניה, אתה קופץ ימינה. כשאני אומר לך ספניה, כשאני אומר ספניה, אשר אתה קופץ שמאלה. מוכנים? שימו לב, ספניה, ספגטי, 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 מה אתה? אלכס, קודם תעמוד, קודם תעמוד, אחר כך תחזור בבקשה למקום, מחיאות כפיים לאלכס, מחיאות כפיים לאלכס! לתוך השקית. אמיר, אני מציע לך להשאיר את הנעליים כי אתה יכול להיחרות קשה כאן. כן, הסיכון מאוד קטן. על המוזיקה שלנו די-ג'יי אמיר מבית שמש. כן, אשר, זה לא ללבוש מכנסיים, כולם נשים שקית. אתה מוכן? חברים, אתם מוכנים? שימו לב מה שהולך לקרות, אנחנו נוכל לתת לכם. אתם תעשו תחרות, בעצם אתם מכירים? תחרות דילוג עם השק הזה, וכולכם תיראו מגוחכים, כשאנחנו נשמח ונרביץ קופה. אתם תגיעו עד אליי, תגיעו אליי ותחזרו למקום שלכם. מי שיהיה ראשון, ניצח את המשחק הזה. שופטים, קהל, שימו לב. די-ג'יי, אתה מוכן? חברים, אתם מוכנים? שיהיה לכם בהצלחה. צאו לדרך!
מי זה? איפה אנחנו? לנה! לנה, זה לא הכינרת כאן. בבקשה. יפה מאוד, לנה. שלי בבקשה. מי היה המנצח אחר כך? לא הסתכלתי. שופטים, מי היה המנצח? אלכס. אלכס, אלכס, יפה מאוד, אתה הייתם רוצה במשחק הזה. שופטים, נא לזכור את התוצאה. חשוב מאוד. כן. אתה יודע את ריקוד הצעדים, אשר? אז הוא יודע. שימו לב, הריקוד פשוט מאוד. אני מלמד רק את החבר'ה האלה, אנחנו נראה אותם בביצוע. שימו לב, הכוריאוגרפיה היא לא בעייתית. זה לא קלוד דידיה ולא יותר מדי. אנחנו מתחילים ברגל ימין עם שני צעדים לצד ימין, מוחאים כף, שני צעדים לרגל לצד שמאל, מוחאים כף, שני צעדים אחורה, הטעיה כאילו קדימה עם הזה, ואיתה מוחאים שמאל. תביא לי מגבת ממישהו! קדימה אשר, תביא לי מגבת עם המוזיקה די-ג'יי, למה אין מוזיקה? יפה! בוא נעשות את המוזיקה. 22 שניות חברים וחברות! זה המגבת שלך? בבקשה. 22 שניות. אמיר, נעמוד בבקשה על הגיסה שלך. די-ג'יי, אף אחד לא חושב את המוזיקה עצמה. מוכן? שלוש, ארבע, עוד שלוש, תצמיד מה אתה מצח, שתיים, עוד אחד, קדימה, קדימה, תביא לי שם, תביא לי כוס, תעמוד, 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 תביא לי כוס מפלסטיק, תביא לי כוס מפלסטיק ממישהו, תעמוד, תביא לי כוס, תביא לי כוס, תביא לי כוס, יפה מאוד, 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 עלייך יש לנו ביטוח, רק תדעי. כמה? 30 שניות לאמיר! אלכס, תעמוד בבקשה על הכיסא, יקירי. אתה מוכן? 3-4, שיהיה לך בהצלחה. צא בדרך! קדימה, אלכס! קדימה, 1, 2, כי זה אני לא ליפול. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, אלכס, תביא לי שעון יד מהקהל, תביא שעון ממישהו, שעון תעמוד ישר, שעון יד, אלכס, קדימה, תביא לי שעון יד, קדימה, אלכס, יפה מאוד, כמה? 25 שניות! של מי השעון? בסדר. לנה, את הולכת לעשות ארבעה סיבובים, תן לי אותה עולי. שימי את הכובע אחורה מאחורי הראש, ככה צהובי שיהיה לך נוח. את זוכרת, כן? את זוכרת. את רצה, שם את היד, את המצח, עושה ארבעה סיבובים, ואני מבקש לך להביא לי משהו לקהל. מוכנה לנה? היא לא תעמוד בשבעה סיבובים. לנה, את מוכנה? שיהיה לך בהצלחה יקירתי, שימי בדרך, חבר'ה! מוציא לנה, מוציא, מוציא, לא מפנים בה! לנה, אחד, קדימה לנה, שתיים, קדימה, קדימה לנה, שלוש, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, לנה, קדימה, תביא לי כובע, כובע, תביא לי כובע, תביא, יש לך על הראש, תביא לי כובע, יש לך על הראש, מהר, תבוא לפה, לך, ישר, לנה, קדימה, תביא את הכובע, יפה מאוד, תחזור במוזיקה. דוקטור בוניס, כמה? 30 שניות, 30 שניות, לנה! גבירותיי ורבותיי, לפני שאנחנו נכריז, תודה רבה למורן, לפני שאנחנו נכריז על המנצח או על המנצחת, לפני שאתם תקראו, בואו ניתן מחיאות כפיים לכל המתמודדים שלנו שישתתפו, ושהשעון שיהיה בירה!
العربيه يا سلام العربيه.